פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת נוח שנת תשע"ז. נכנסנו השבוע לחודש מרחשוון, וידוע מה שדרשו רבותינו, שהמילה מרחשוון מבטאת את המילה בארמית מרחשין שפתיהו. פירוש הדבר שעדיין אנחנו מרחשים בפה שלנו את השירים ואת הניגונים של הימים הנוראים. פירוש הדבר, אדם שרוצה לשיר, אדם שרוצה לפזם משהו, אז הפזמונים שעולה לו זה הפזמונים מהימים הנוראים, עדיין עד חנוכה. אחרי זה מתחילים לשיר מהו צור ישועתי, אבל אלה השירים שעולים לאדם כרגע בראשו. היות ורק השבוע נכנסנו למר חשוון, הייתי רוצה לדבר היום על יום הכיפורים. ידעתי שתעשו רעש, אבל שלא תחשבו שאני הולך להחזיר אתכם אחורה. תאמינו לי שהייתי מוכן לחזור אחורה, להתחיל משבוע הבא ראש חודש אלול, אין לי בזה שום בעיה. אבל אני רוצה לחזור בחזרה ליום הכיפורים, ואני אסביר לכם מאיפה אני נכנס לעניין. אל תיכנסו ללחץ, לא הולכים לצום, אבל אני רוצה להיכנס לנושא שבעזרת השם התעוררתי לה בשנה ביום הכיפורים, ונראה עד כמה הדברים מחוברים לפרשת נוח. אבל קודם כל נקדים הקדמה שכבר הזכרנו אותה פעם, ורק נחזור עליה לרענון. הבאנו את דברי רבותינו שמשמואל ועוד, שלמדו כלל, והכלל הוא שכגודל ההכנה לדבר כך ההשפעה שלו. פירוש הדבר, אם אתה מתכונן לדבר שבוע, אז ההשפעה שלו שבוע. איפה זה נלמד? לומדים את זה דווקא בהלכות שבת, דווקא מעניינים הקשורים לענייני שבת, ואני אסביר למה הכוונה, למרות שכבר דיברנו על זה. אני רק רוצה להביא את זה בגלל שאנחנו רוצים להיכנס בעזרת השם לתוך הנושא. ישנה הלכה דווקא בשולחן ערוך אבן העזר. אדם נותן לשליח גט ואומר, תן גט זה לאשתי לפני השבת. ממתי הוא יכול לתת לה את הגט? אומר השולחן ערוך, אפשר לתת את הגט מיום רביעי. אומר, תן את הגט הזה עד לאחר השבת. עד מתי הוא יכול לתת את הגט? עד יום שלישי. למה השבת מתחילה ביום רביעי ונגמרת ביום שלישי? כי התשובה היא, כי שלושה ימים לפני שבת זה הכנה, ואם שלושה ימים לפני השבת זה הכנה, אז ההשפעה של זה זה שלושה ימים. זה הכלל. השלושה ימים לפני שבת לא מפליגים לספינה, ושלושה ימים לאחר השבת אפשר לעשות הבדלה. פירוש הדבר, ככל שאתה מתכונן לדבר, כך ההשפעה שלו. נו, אז אם אנחנו מתכוננים לראש השנה 30 יום, אז עד מתי הוא נמשך? 30 יום. מתי הסתיימו ה-30 יום? ביום רביעי, ראש חודש מרחשוון, הסתיימו ה-30 יום. ליום הכיפורים התכוננו 40 יום. אז ההשלכה של יום הכיפורים זה עוד 10 ימים. אז זה נמשך עד י' במרחשוון. וככה, הושנה רבה, 21 יום. ומילא יש לך גם את שמחת תורה 22 יום, זאת אומרת 52 יום מראש חודש אלול, אז זה משמשך עד כ"ב בחודש מרחשוון, עד כ"א מרחשוון. אילו היינו שואלים את הציבור היקר והקדוש, איפה יש לנו רמז לראש השנה בפרשת השבוע? כל אחד ברגע אחד, כולם ימצאו את זה, תפילת המוסף בסדר הזיכרונות, וגם את נוח, באהבה זכרת, ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, ויביאך את מי המבול לשחט כל בשר מפני רוע מעלליהם, הקל זיכרונו בא לפניך וכולי.
פסוקים שקראנו בסדר הזיכרונות בראש השנה בהתרגשות גדולה. אבל אם היו שואלים אותנו מה הקשר בין יום הכיפורים לפרשת השבוע, כאן כבר היה לנו קצת שאלה. מה הקשר בין יום הכיפורים לפרשת השבוע? אז ראיתי כמה וכמה ספרים שמביאים את הקשר בין יום הכיפורים לפרשת השבוע בציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה את נוח לעשות את התיבה. נאמר בפסוק שצריך לחסות את התיבה בכופר, כך אומרת התורה, וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. אז ראיתי כמה וכמה מפרשים שאומרים מכאן רמז ליום הכיפורים, כופר, יום הכיפורים, יש כאן איזשהו רמז. אבל אני רוצה להביא רמז הרבה יותר חזק ליום הכיפורים בסייעתא דשמיא, פסוק שהזוהר דורש אותו, ודורש אותו על יום הכיפורים. ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה. אומר הזוהר, ויהי מקץ 40 יום, דהו יום הכיפורים. ויפתח נוח, זו מידת הרחמים המיוחדת של הקדוש ברוך הוא. את חלון התיבה, זה חלון מיוחד שנפתח בתפילת הנעילה. חלון מיוחד. בתפילת הנעילה נפתח חלון מיוחד, והתפילה הזאת שנועלת את היום, אומרים בה בחזרת השץ, פתח לנו שער בעת נעילת שער. איזה מין בקשה זאת? בשעה שנועלים את השער, אתה מבקש לפתוח את השער, בשביל מה אני נועל? די, נגמר היום, נגמרו 40 יום. פתח לנו שער בעת נעילת שער. מה זה? ויפתח נוח את חלון התיבה. יש חלון, ישנו דלת מיוחדת, שער מיוחד, שנפתח בשעה שסוגרים את כל הדלתות, בשעה שנסגר הכל, משאירים דלת אחת. להבדיל, מי שפעם נסע ברכבת, יודע שגם כשסוגרים כבר את כל הדלתות, תחנת רכבת, משאירים דלת אחת פתוחה, וזה עד שהרכבת לא מתחילה לזוז, ואז נועלים גם את זה. יש שער מיוחד בתפילת נעילה, פתח לנו שער בעת נעילת שער, והזוהר הקדוש מצא לזה רמז בפסוק בפרשה, ויפתח נוח את חלון התיבה, ויהי מקץ 40 יום, נגמרים 40 יום של ימים הנוראים, ונוח, מידת הרחמים שנקראת נוח, פותחת את חלון התיבה לאותם אנשים שדופקים בתשובה ומבקשים ברגע האחרון עוד לעלות לרכבת. טוב, אלה דברי הזוהר הקדוש, דבר נפלא. היינו רוצים להתחיל בעזרת השם בסייעתא דשמיא, להיכנס לעומק הדברים, ונראה כאן כמה וכמה יסודות בחידושים עצומים, בדברים שקשורים לעבודת יום הכיפורים שכתובים בפרשת השבוע. הזכרנו כבר את דבריו הנפלאים של רבי יוסף אנגל בדרשה לשבת תשובה. רבי יוסף אנגל בדרשה לשבת תשובה כתב ששלושת שורשי החטאים של אדם הראשון שהיה בראש השנה היו מגימל אבונות, שגימל האבונות האלה הם השורש ומהם הסתרגו כל האבונות. מה הם האבונות? אומר רבי יוסף אנגל, התחיל בלשון הרע. לשון הרע זה האבון הראשון שבא הנחש לפתות את חווה. מה הוא אמר לה? לשון הרע. הוא בא ואמר לה שזה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת, אתה יודע מה הסיבה? בגלל שכל אומן שונא בני אומנותו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה. והיות והוא מאכל מהעץ הזה, הוא ברא עולמות, היות והוא עצמו אכל מהעץ הזה, וזה נתן לו את הדעת כיצד לברוא את העולמות, לכן הוא לא מרשה להם לאכול מעץ הדעת. למה? כי כל אומן שונא בני אומנותו, הוא לא רוצה קוקורנציה. אלה הדברים שמופיע בחזל, רש"י מביא את הדברים, מפורשים יותר במדרש תנחומה, פרשת מצורה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת עליי לשון הרע? אני אתן לך עונש של צרעת. אתן לו צרעת. איפה צרעת? אומר המדרש, אומר רב הונה בשם רב יהושע בן לוי, הסלעים שהם על הנחש, זו צרעתו. על הנחש יש כתמים כאלה. זה הצרעת שלו.
כך אומר המדרש, זה שאנשים מוכנים לשלם על הצרת הזאת הרבה כסף, כדי ללון נעליים עם הצרה הזאת, או ללכת איתי עם הצרת, לא חסר משוגעים. אבל בכל אופן חז"ל אומרים שהכתמים האלה על הנחש, זה הצרת שלו. טוב. החטא הבא הוא חטא של עריות. לא שאנחנו מבינים מה זה, אבל הגמרא אומרת, מסכת שבת, הנחש אישיאני והאוכל, אומרים חז"ל, אישיאני לא שנישואים, אומרים חז"ל, ובא הנחש על חווה והטיל בזוהמה. זה מה שכתוב בגמרא. החטא השלישי הוא גזל. למה גזל? בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל. באותו רגע שאני אומר לך, בזה אתה לא נוגע, בזה אתה לא אוכל, ואדם הראשון הלך ולקח את זה ואכל, על מה הוא עבר? גזל. אמרת לך לא לגעת בזה. אמרת לך לא לקחת משם, אתה לוקח, זה גזל. מה, מה? כן, אבל הוא לא היה בן 4 חודשים. זה נכון. אבל הוא אכל. אז למה אתה אומר שהוא לא אכל? למה הוא לא אשם? כל מה שאשתך נותנת לך אתה אוכל? למה משהו אחר? למה משהו אחר? למה משהו אחר? מה שאשתך נותנת לך אתה לא אוכל, נכון? אתה שואל אותה מה זה, ואם אתה אומר קוסקו, אתה אומר לא בא לי, אתה לא אוכל. אז מה אתה רוצה? זה משהו אחר, מה לעשות? נכון. אז אדם צריך לדעת מה לאכול, ואסור לו לאכול מעץ הדעת, בדיוק. אם תעבור בנחש, ואתה תשמע בקולו, אם לא הייתם כאן, לא הייתם כאן, לא הייתם כאן, נכון מאוד. אבל מה זה נוגע לאוכל? אבל חווה כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר כתוב שהאישה ידעה שהיא מתה. היא ידעה שהיא הולכת למות. נכון. אבל חז"ל בפרקי דרבי אליעזר אומרים שהיא ידעה שהיא הולכת למות, אז למה היא נתנה לאדם הראשון לאכול? גם הוא ימות. נו, אז זהו. נכון, אז אתה רואה שהיא עשתה, היא ידעה שהיא הולכת להאכיל אותו בזה. רבותיי, אומר רב יוסף אנגל, אז יש לנו לשון הרע, יש לנו עריות ויש לנו גזל. אומר רב יוסף אנגל, אם תשים לב, עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים מבוססת על כמה וכמה דברים. יש עבודה רגילה, יומיומית, ישנה עבודה שעושים בשבת וביום טוב, וביום הכיפורים מתווספים כמה וכמה דברים. בין הדברים שמתווספים, וזה הדברים העיקריים שיש ביום הכיפורים, זה השעירים, שעיר אחד להשם ושעיר אחד לעזאזל, ודבר נוסף זה קטורת, הקטורת שבהם נכנס הכהן הגדול לקודש הקודשים, פעם אחת בשנה. אומר רבי יוסף אנגל, העבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים נועדה לכפר על אותם שורשי העוונות שנמצאים בחטא אדם הראשון. וברגע שאתה עוקר את השורש הזה, ממילא העץ נעקר. אם אין שורש, אין ענפים. והשורשים הם אלה ג' העוונות, לשון הרע, גזל ועריות. אתה רוצה לראות שחז"ל קשרו לנו את שלושת הדברים? אומר רבי יוסף אנגל, גמרא במסכת בבא בתרא, קס"ה, אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם בעריות, והכל באבק לשון הרע. אתה רואה שהגמרא חיברה לך את שלושת הדברים האלה ביחד. למה? כי הם שלושת החטאים. אומר רבי יוסף אנגל, בוא ותראה, דוד המלך, בפרק נון בתהילים, גם הוא מחבר את שלושת הדברים האלה ביחד. אם ראית גנב, ותראה צימו. ואם מנעפים, חלקך. מה השלב הבא? פיך שלחת ברע. אתה מתחיל בהתחלה עם גנב, מנעפים, ולשון הרע. גם דוד המלך מחבר את שלושתם ביחד. מה החיבור של שלושתם ביחד? כי זה שורשי ג' העוונות, זה השורשים שלהם. אומר רבי יוסף אנגל, השעיר שנשלח לעזאזל, לאיפה הוא נשלח? למקום שיושבים שם שתי מלאכים, כך אומרת הגמרא במסכת יומא, דף ס"ז עמוד ב', תניא ורבי ישמעאל. עזאזל
שמחפר על מעשה עוזה ועזאל. כך אומרת הגמרא. אומר שם רש"י, מלאכי חבלה היו, שירדו לארץ בימי נעמה, אחות טוב על קין, ועליהם נאמר, ויראו בני האלוקים את בנות האדם, כלומר, על עריות מחפר. אומר אם ככה רבי יוסף אנגל, השעירים באים לחפר על חטא העריות. מה נכנס הקטורת? על מה מחפרת קטורת? ידוע גמרא בכמה וכמה מקומות, גמרא בערכין, גמרא בזבחים, מימרה של רב ענני בר ססון. המעיל, יש לו פעמונים, שואלת הגמרא, מה לחפר המעיל? על מה מחפר המעיל? על לשון הרע. שואלת הגמרא, מעיל מחפר על לשון הרע, אתה אומר שקטורת מחפרת על לשון הרע. אומרת הגמרא, לא קשיא. המעיל שיש לו פעמונים מחפר על מה? על לשון הרע שבקול. אתה מדבר בקול. על מה שמחפר הקטורת, מחפרת על לשון הרע שבחשאי. כך אומרת הגמרא. אז יש לנו שתי כפרות על לשון הרע. לשון הרע שבקול, אחד אומר את זה ברדיו, ושומעים את זה בקולי קולות, אז זה הפעמון מחפר. על מה שאחד מדבר בלחש, ואצלו בבית מחפר. הקטורת שמקרים אותה פעמיים ביום מחפר. שואל רבי יוסף אנגל, אז מה הכפרה שכהן גדול נכנס לפני ולפנים עם קטורת ביום הכיפורים? מה הוא מרוויח? הוא כבר עושה פעמיים ביום קטורת. אז מה זה שלושה מנים יתרים שמהם נכנס הכהן הגדול ביום הכיפורים? אומר המהר"ל, הקטורת הזאת הרי הייתה קטורת מיוחדת. למה? שאת הקטורת הזאת שוחקים אותה יפה יפה עד שתהה דקה מן הדקה. למה היא צריכה להיות דקה מן הדקה? אומר המהר"ל, כי הגמרא אומרת לנו במסכת בבא בתרא שרק עם ישראל כולם נמצאים באבון של אבק לשון הרע. קטורת כל יום מחפרת על לשון הרע בפועל. על אבק לשון הרע צריך שיהיה קטורת דקה מן הדקה. אז הקטורת, הדקה מן הדקה, היא המחפרת על אבון של אבק לשון הרע. אומר רבי יוסף אנגל, למדנו שהקטורת מחפרת על לשון הרע, והקורבן שנשלח לעזאזל, השעיר שנשלח לעזאזל, מחפר על עריות. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת. ביום הכיפורים מוסיפים תפילה אחת נוספת. התפילה של מוסיפים זה נעילה. מאיפה? מה המקור שלה? בראש השנה יש לך מוסף, בפסח יש לך מוסף, ויש לך בשבועות מוסף, בסוכות מוספים. אין לך בשום מקום, אתה לא מוסיף עוד תפילה. מאיפה אנשי כנסת הגדולה לקחו דבר כזה שמוסיפים עוד תפילה? מאיפה שזה מקור? המקור הזה מופיע בירושלמי במסכת תענית. ומעיניין לנעילה, שואלת הגמרא, אמר רב לוי, פסוק שמופיע בהפטרת הנביא ישעיהו בן אמוץ, בהפטרת חזון, שקוראים אותו בשבת חזון. אומר הנביא, גם כי תרבו תפילה. מה זה גם כי תרבו תפילה? מחזל, תוסיף עוד תפילה. מתי מוסיפים עוד תפילה? בנעילה. יום כיפור מוסיפים גם כי תרבו תפילה. מכאן אומרים חזל, שכל המרבה בתפילה נענה. אתה מוסיף תפילה, גם כי תרבו תפילה, אומרים חזל. אבל מי שקצת מכיר את הפסוק יודע שהפסוק הזה נגמר לא טוב. גם כי תרבו תפילה, אינני שומע. עד מה אתה מרבה תפילה, למה אינני שומע? אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך שגם אם תרבה תפילה אני לא אשמע. למה אני לא שומע? כי ידכם דמים מלאו. ידכם דמים מלאו, מה זה? בפשטות זה דם על הידיים, זה רצח. אבל דם על הידיים, יש איזה עוד מושג. דמים זה גם כסף. כך מבאר הגאון מבילנה. אם ככה ידכם דמים מלאו, זה לא חייב להיות רצח, זה יכול להיות גם גזל. זאת אומרת שאם תרבה בתפילה זה יעזור, אבל ישנו חסם שחוסם את התפילה מלעלות. איזה חסם חוסם את התפילה מלעלות? אומרים חז"ל, גזל. באו אנשי כנסת הגדולה והוסיפו בתפילת נעילה קטע נוסף. מה הקטע הנוסף שמוסיפו? אומרים חז"ל, בתפילת נעילה מוסיפים למען נחדל מעושק ידינו. למה אתה מוסיף את זה בנעילה? למה אתה לא מוסיף את זה בתפילת ערבית? מה נזכרת בנעילה? היות וכל הפסוק של נעילה, מאיפה לומדים אותו? גם כי תרבו תפילה. והנביא אומר, גם כי תרבו תפילה, אינני שומע. למה?
כי ידכם דמים מלאו, באו אנשי כנסת הגדולה ומוסיפים תפילה, אבל צריכים לבקש בקשה, שאם חס וחלילה יש לך גזל על הידיים, התפילה לא תתרומם. אז לכן מוסיפים את הקטע הזה בתפילה. טוב, עד כאן יום הכיפורים. אז הבנו, נחזור שוב פעם. יש לנו תפילת נעילה, גזל. יש לנו ביום הכיפורים קריאת התורה על שני סעירים, עריות. מה יש לנו עוד? קוראים על הקף והמחתה, לשון הרע. רבותיי, נעצור, נעבור לפרשת השבוע. פרשת השבוע אומרת התורה, העולם הגיע להשחתה כזאת, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אומרים חז"ל, השחית כל בשר את דרכו על הארץ, הגיעו למצב, אומרים חז"ל, שכל העולם היה מושחת, כולם. עד כדי כך, שחז"ל אומרים דבר נורא, אומר המדרש, דור המבול לא נמוכו מן העולם, אומרים חז"ל, עד שכתבו נימוסיות לזכרים ולבהמות. שמעתם פעם דבר כזה? כתבו כתובות בנישואי גברים ובנישואי גברים עם בהמות. לא פחות ולא יותר. די דומה ל-2016. בכל אופן, מלמדים אותנו רבותינו שלא נחתם גזר דינם. החתימה של הגזר דין היה אז הדבר הזה. טוב. אמר רב שמילוי, בכל מקום שאתה מוצא זנות ואנדרלמוסיה באה לעולם והורגת טובים ורעים. אחרי הריות לא נחתם דינם על הריות. על מה נחתם גזר דינם? גזל. אומרת התורה, ותשחט הארץ לפני האלוקים ותמלא הארץ חמס. אומרים חמס, אומרים חז"ל, חמס זה גזל. אומרת הגמרא סנהדרין ק"ח, ויאמר אלוקים לנוח, קט כל בשר בא לפניי. אמר רבי יוחנן, בואו ראה כמה גדול כוחה של חמאס, שהרי דור המבול עברו על הכל, ולא נחתם גזר דינם עד שפשטו ידיהם בגזל, שנאמר כי מלא הארץ חמאס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. חז"ל בבראשית רבו, ולפי שהיו שטופים בזימה ובגזל נמוכו מן העולם. איפה מצאנו, מה מצאנו כאן? גזל ועריות. מה חסר לנו? מה חסר לנו? לשון הרע. דרך אגב, בגמרא, במסכת ערכין, אומרת הגמרא שהשון הרע שקולה כנגד ג' עבירות חמורות. אז אנחנו דיברנו על גזל ועריות. הגמרא אומרת, חז"ל אומרים, שדור המבול, המילים שלהם, איך אומרים בשפה שלנו, אי אפשר לסמוך על אף מילה שלהם. אומרים חז"ל על הפסוק, תאבד דוברי כזב, אומרים חז"ל, מדבר בדור המבול, הן ודיבורם כזב. דור המבול, אין, איך אומרים, אי אפשר להאמין אף מילה שלהם, שום מילה. עד כדי כך שהרוקח כותב על הפסוק, ויסחרו מעיינות תהום, אומר, זה מה שנאמר, יסחר פי דוברי שקר. דור המבול, אי אפשר לסמוך על אף מילה שלהם. רבותיי, אני אומר דבר, אין לנו הבנה בזה, אבל חז"ל הקדושים שהם אומרים דבר, או שדברים נאמרו בנבואה או ברוח הקודש, אבל כל דבר יש לו שורשים. רבותינו מלמדים אותנו שאדם שלא שומר על הפה שלו, אתה יכול לבדוק על פי זה ולהיות בטוח שהאדם הזה נגוע בעריות. חז"ל עושים בדיקה. אם האדם, הפה שלו לא נקי, אם ההן שלו לא הן, והלב שלו לא לב, והפה שלו מברבר לשון הרע, בדוק הוא בדוק, אומר חז"ל, בדוק שהוא נגוע בעריות. לחז"ל, לחז"ל יש איזה כל מיני מקורות, אני לא אכנס לזה עכשיו. אני רק אומר רעיון נפלא. הגמרא אומרת שאחד שסגר עסקה עם מישהו, אבל עדיין לא משך את הסחורה, אומרת הגמרא, יכול לחזור בו. למה? כי על פי תורה הקניין נעשה במשיכה. אבל אומרת הגמרא, מי שעושה את הדבר הזה, מי שפרה מדור המבול ומדור הפלגה, הוא יפרה ממי שאינו עומד בדיברו. מה קשור? התשובה היא כי דור המבול לא עמדו בדיברו. בלי להיכנס לדברים גבוהים, אני רק אומר מה שרבותינו מלמדים אותנו. דור המבול
הלשון שלהם הייתה לשון מקולקלת ביותר. והראיה, אומר המגיד ממזריץ', שהקדוש ברוך הוא נתן מידות לתיבה. למה הוא נתן מידות? נתן מידות למשכן. נתן לנוח מידות לתיבה. מה הוא אמר? 300 אמה אורך התיבה. 50 אמה רוחבה. ו-30 אמה קומתה. ולאמה תחלנה מלמעלה. מה זה המידות האלה? אמר המגיד ממזריץ', 300 זה שין, 50 זה נון, 30 זה למד. ביחד שין למד נון, יש לך, תשים אותו להפך, למד שין נון, קיבלת את המילה לשון. ולכן קוראים למידות האלה, קוראים לזה תיבה ולא אונייה. למה אתה לא קורא לזה אונייה? כי אם המידה של זה, זה לשון, מה יוצא מהלשון? תיבות, מילים. לכן זה נקרא תיבת נוח, לא אוניית נוח ולא ספינת נוח. תיבת נוח. כי המידות של התיבה זה לשון, ויוצאים מזה תיבות. טוב. רבותיי, אלה הדברים. אז למדנו שדור המבול היה לקוי באריות, ודור המבול היה לקוי בגזל, וגם הלשון שלהם לא הייתה מתוקנת. זאת אומרת, חזרנו למה? לחטא אדם הראשון, שרבי יוסף אנגל כותב שהם שורשי החטאים, זה שורשי החטאים שיש לך גזל, עריות ולשון הרע. טוב, עד כאן הדברים שהבאנו פרשת שבוע, אנחנו רוצים לחזור ברשותכם ליום הכיפורים. ביום הכיפורים, בתפילת המנחה, עוד לפני תפילת נעילה, אבל צמוד לתפילת נעילה, קוראים בתורה, מה קוראים בתורה? פרשת העריות. מה קרה פתאום עריות ביום הכיפורים? מה קרה? גמרא במסכת מגילה דף למד א' אומרת הגמרא ביום הכיפורים קוראים עריות. ולמה? כותב תוספות שתי תשובות. תשובה אחת אומר תוספות, כיוון שנשים באות לבית הכנסת ביום הכיפורים, והן באות מקושטות, ויות והן באים מקושטות, תדע לך ביום הכיפורים, גזל ועריות, אומרת הגמרא, מסכת מכות, דף כ"ג, נפשו של האדם מחמדתן, גם אם הוא בצום. דבר נוסף אומר תוספות, אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא ואומרים ריבונו של עולם, כמו שאתה ציווית בתורה שלא לגלות בשר ערווה, אנחנו מבקשים לך ריבונו של עולם, אל תגלה את הערווה שלנו. זו הבקשה, לכן קוראים פרשת העריות. ומפטירין ביונה, כך אומרת הגמרא. מפטירין בנביא יונה, קוראים את כל הנביא, מהפסוק הראשון עד הפסוק האחרון, יש כאלה שמוסיפים או פסוקים מספר מיכה, אבל קוראים את ההפטרה של יונה. טוב, רבותיי, למה מפטירין בשל יונה? למה מפטירין ביונה? אחד. תשובה. יפה. זה המקום היחיד שכתוב תשובה בתנ״ך? יש עוד כמה מקומות. אי אפשר לברוח. מי אומר את זה? מישהו אומר. טוב. יונה אי אפשר לברוח. עוד משהו? 40 יום. עוד משהו? גזל. על מה נחתם גזר דינם? גזל. אז אתה קורא בפרשה, מה אתה קורא? עריות. ומה אתה מפטיר? בגזל. מה הם שני הדברים? עריות וגזל. השעיר המשתלח הוא עריות. אז יש לך עריות. קטורת, לשון הרע. ואתה קורא בתורה פרשת העריות, ומפטיר במה? ביונה. יונה יש גזל. כולל התשובות שאמרו פה. תשובה, 40 יום, אי אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא, שערי ציון, הכל נכון. רבותיי, הייתי רוצה לשאול שאלה אחת. יונה לאבא שלו קוראים אמיתי. יופי. מי היצור הזה יונה? מאיפה הוא בא? איפה הוא נולד? אלישע. בית חולים אלישע? מי זה אלישע? לא, ממש לא. רבותיי, יונה קיבל רוח הקודש בשמחת בית השואבה. תוספות מסכת סוכה, נון עמוד בית, ירושלמי. יפה. מאיפה הגיע היצור הזה? מאיפה בא יונה? מאיפה? אשור.
אקו? לא שמעתי. טוב, אז בוא נקרא פסוקים בנביא. ההורים שלו גרו בצידון. כמה הורים שלו גרו? אומר הנביא, הייתה אישה אחת, קוראים לה אישה הצרפית. אליהו הנביא נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא לנחם את אחיו. הוא בא, תכף, לנחם את חיאל בית האלי. חיאל בית האלי ישב שבעה, מתו לו כל הילדים. הוא בנה את יריחו, בבחורו יסדנה, בצעירו יציבלתיה, כולם מתו. אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, לך תגלה אל אחיו, הוא נמצא כרגע בניחום אבלים אצל חיאל בית האלי. אליהו הנביא מגיע לחיאל בית האלי, נמצא שם אחיו, אומר, או, אליהו, הגעת? יש לי שאלה אליך. שאל בני ונן, מה אתה רוצה? יש לו שאלה. מה השאלה? איך ייתכן שהדברים שיהושע אומר מתקיימים אחת לאחת, אמר בבחורו יסדנה, בצעירו יציב לתיה, מתו כל הילדים, ומשה רבינו הרבה אומר בדבר השם, אם עם ישראל יעבוד עבודה זרה, מה יעשה הקדוש ברוך הוא? ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, לא ירד גשם. אומר אחיו, אין לך תלם ותלם בארץ ישראל שלא שמתי עליו עבודה זרה, ואני לא יכול ללכת לעבוד עבודה זרה. למה? הכל מלא שלוליות. נו, איך יכול להיות? עמד אליהו נביא בבקשה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שלוש מפתחות נמצאים אצלך בידיים. אומרת הגמרא, תחילת מסכת תענית, מפתח של גשמים, מפתח של לידה, מפתח של תחיית המתים, נמצא אצלך בידיים. תן לי מפתח של גשמים, תן לי את זה בידיים. נתן לו. אומר אליהו לאחיו, מעכשיו לא יורד גשם, כי אם על פי דברים. תראה, לא יורד גשם. קדוש ברוך הוא מרחם עליכם, אתה עושה מזה. כן, אין יותר גשם. כמה זמן לא היה גשם? שלוש שנים. מלא או לא מלא, מחלוקת בחזל. טוב. אחרי שלוש שנים, שולח הקדוש ברוך הוא את אליהו הנביא, לאיפה? ללכת צרפתה שבצידון. לך אליה, יש אישה, תתארח אצלה. אליהו הולך, הוא מגיע לשם, הוא מבקש משהו לאכול. אומרת לו האישה, כבוד הרב, אין מה לאכול. נשאר לנו בבית, רק קצת קמח, זה נשאר לנו בבית. וחוץ מהקמח הזה, יש לנו שמן, אני והבן שלי אוכלים ארוחת ערב, ומתנו. זהו נגמר, אין יותר אוכל. אומר לה, אין שום בעיה, תעשי עוגה לך ולבן שלך, אבל אני מקבל ראשון. דרישה של נביא, הוא כהן, אומר, תעשי לך עוגה קטנה, אבל לך ולבנך זה יהיה באחרונה. קודם כל תני לי לאכול. כהן, תני לי, בסדר גם. ברגע שנתן לה, נתנה לו, הבטיח לאליהו הנביא, כד הקמח לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסר, עד יום תת השם גשם על פני האדמה. פיין. הכל ידוע. כעבור כמה ימים, חלה הילד הזה. ומת. ילד מת. באה אישה הצרפית, אומרת לו, זה בגללך. אתה השם שהוא מת. קיצור, אליהו לקח את זה באופן אישי, הוא בא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי מפתח של תחיית המתים. אמר לו, לא ייתכן דבר כזה. גמרא במסכת סנהדרין. לא ייתכן ששתי מפתחות נמצאים בידיים של התלמיד ואחד בידיים של הרב. בבקשה, תחזיר מפתח אחד. תחזיר מפתח הגשם, אתן לך מפתח חיים. נחזיר הגשם, קיבל מפתח של תחיית המתים, החיה את הילד. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו המפתח אצלי ביד. לך בבקשה לאחיו ותגיד לאחיו שהולך לרדת גשם. זהו. אומרים חז"ל, מי זה הילד הזה? הילד הזה קוראים לו יונה בן אמיתי. זה הילד. הבן של האישה הצרפית, יונה בן אמיתי. רבותיי, אני לא נכנס לזה, אולי פעם ניתן לזה שיעור. תוספות אומר שהילד הזה הוא משיח בן יוסף. כך אומר תוספות, מסכת בבצ"י, דף קוף י' ד' עמוד ב', הוא משיח בן יוסף. יונה בן אמיתי. הוא לא מתייחס ליונה בן אמיתי, הוא מדבר על האישה הצרפית. אבל חז"ל בפרקי דרבי אליעזר אומרים שזה יונה בן אמיתי. אז כבר שואל את זה הרמ"א מפנו, והרמ"א מפנו אומר שאין סתירה. היה יונה בן אמיתי, ואחרי זה יהיה משיח בן יוסף. אין סתירה. טוב, זה הילד. במחילתא, בפרשת בו, אומרים חז"ל, אליהו הנביא תבע כבוד האב ולא תבע כבוד הבן. אליהו תבע כבוד האב ולא. יונה
טבע כבוד הבן ולא טבע כבודיו. מה פירוש הדבר? אליהו הנביא טבע את כבודו של הקדוש ברוך הוא. היה לו טענות קשות על עם ישראל. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? שעם ישראל עזבו את הברית של הקדוש ברוך הוא, והלכו ועבדו עבודה זרה. אז את מי הוא טבע? איזה כבוד? של הקדוש ברוך הוא. הוא לא טבע את כבודו של הבן. יונה הנביא, מה טבע? את כבודו של עם ישראל. למה? הוא לא רצה ללכת לנינווה. למה הוא לא רצה ללכת לנינווה? כדי שנינווה יהיה כתרוג לעם ישראל. אז את הכבוד של מי הוא טבע? את הכבוד של עם ישראל. אומרים חז"ל במחילתא, אליהו טבע כבוד האב ולא כבוד הבן, ויונה טבע כבוד הבן ולא כבוד האב. אומר הספר דרשות בית ישי, מי יחיה בתחיית המתים? את יונה, אליהו הנביא. כאן היה תיקון לאליהו הנביא, כי אליהו הנביא טבע כבוד האב ולא כבוד הבן, ויונה טבע כבוד הבן ולא כבוד האב. בתחיית המתים הזאת התחברו שניהם ביחד, כבוד האב עם כבוד הבן מאוחדים ביחד. כך כתוב בספר דרשות בית ישי. פיין, עד כאן דברים יפים. רבותיי, בוא נלך הלאה. יונה הנביא נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא ללכת להתנבות על נינווה. בא רד"ק ושואל שאלה מאוד יפה. רבותיי, כמה נביאים היה לעם ישראל? הרבה זה מדויק. זאת אומרת, אחד לא יותר, בדיוק הרבה. כמה נביאים ונביאות היה לעם ישראל? אתם מתחילים את הגמרא מהסוף. הגמרא אומרת, כמה נביאים היו? כפליים כי יוצא מצרים. כמה יצאו ממצרים? 600 אלף. אז כמה נביאים היו? 1,200,000. כמה נכתבו? 48 נביאים נכתבו. 48 נביאים ושבע נביאות, זה מה שהגמרא אומרת. רבותיי, שואלת הגמרא, למה נכתבו רק 48? אומרת הגמרא, נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, נבואה שלא נצרכה לדורות לא נכתבה. אז אם זה הנביא נקודתי שדיבר רק על תושבי רמת גן, אז לא נכתבה, זה רלוונטי, תושבי רמת גן. הייתה נבואה שקשורה לכל עם ישראל, הנביא ישעיהו, הנביא ירמיהו, לדורות, כתבו את זה. בא רד"ק שואל שאלה נפלאה, תחילת הספר. אתה יכול להסביר לי בשביל מה העמיד הקדוש ברוך הוא נביא מעם ישראל ללכת ולהתריע בעובדי כוכבים ומזלות? נביא מעם ישראל? לוקחים יהודי, משיח בן יוסף, הולכים לשלוח אותו למי? ל-120,000 גויים שגרים שם, בשמה איפה שנמצאים עכשיו דאש וכל החולרות שמה. מה אתה, בשביל מה אתה שולח נביא? למה? לאומות העולם? לבזבז נביא, נבואה, עוד 40 יום נביא נהפכת? שואל הספר רד"ק, רבי דוד קמחי, אתה רוצה לשלוח נביא, תשלח. להכניס את זה לכתבי הקודש? להכניס את זה לכתבי הקודש, נבואה של גויים בנינווה? שאלה פצצה. תשובת הרד"ק, ונוכל לפרש כי נכתבה להיות מוסר לישראל. הספר הזה ספר מוסר, שמה? שרעם נוכרי שאיננו מישראל היה קרוב לתשובה, ובפעם הראשונה שהוכיחם הנביא שבו בתשובה שלמה מרעתם. וישראל מוכיחים אותם הנביאים השכם והערב, ואינם שווים מרעתם. אומר הרד"ק, אתה יודע למה זה כתוב? תראה מה זה. גויים שלחו להם נביא פעם אחת וכולם חוזרים בתשובה. ועם ישראל בא נביא פעם ועוד פעם ועוד פעם ולא חוזרים בתשובה. תשובה נוספת, להודיע הפלא הגדול שעשה הקל יתברך עם הנביא, שהיה במי הדג 3 ימים ושלושה לילות וחי, ועוד שיקיו הדג, וללמד שהקל יתברך חומל על בעלי תשובה, ובאיזה עם שיהיה הוא מוחה להם וכל שהם שהם רבים. עד כאן רבי דוד קמחי בפתח ההפטרה. רבותיי, אני לא אכנס לשאלה שאולי היינו צריכים פעם לדבר על זה. האם בכלל מועילה תשובה אצל גויים?
מועילה תשובה אצל גויים? רואים שכן? מה אתה רואה שכן? מה? מה אתה רואה מנלווה? נמחק להם העבירה, או שרק לא הביאו עליהם עונש? מה? כן, אבל זה לא אומר שום דבר. גם יהודי יכול לחזור בתשובה ואחרי זה. זה לא אומר שום דבר. השאלה אם התכפר לו. הם עשו עצרת התעוררות, ובחו, וקראו אל השם, התכפר להם האבון הזה של הגזל? יש מושג של כפרה על אבונות אצל גוי? לא. מה בשביל מה אתה שולח נביא? מדרש מפורש, בפרשת האזינו, שתשובה לא עוזרת אצל גוי. נו. אני לא נכנס לשאלה, אם תשובה לא עוזרת, אז בשביל מה הוא שלח אותה? טוב, זה נושא בפני עצמו, רק הבעיה שביום כיפר אין לנו את הזמן לדבר על זה. ביום כיפר אנחנו עסוקים בדברים אחרים, אבל יש כאן שאלות נפלאות. אני מקריא ברשותכם שתי קטעים, אחד מהמלבים ואחד מהברבנל. ולא מצינו שום מקום שישלח השם נביא מבני ישראל בפרטות, שילך אל מדינה מאומות העולם להחזירם בתשובה. שהרי עניין הנביא מיוחד הוא עבור עם ישראל. כמו שנאמר, כי הגויים האלה אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן. נביא מקרבך מאחיך כמוני יקים לך השם אלוקיך. הגויים למי שואמים? למעוננים וקוסמים. לך יש נביא. אז מה פתאום הקדוש ברוך הוא שולח נביא? למי? לנינווה. שאלה של המלבים. שאלת אברבנל. מה לו להשם יתברך עם נינווה? כי רבו פשעה להשגיח בה. וישלח עבדיו הנביאים להוכיחה וליישרה. הלא זה יתרון ומעלת הקדוש ברוך הוא למו ישראל ונחלתו. להשגיח בהם, בפרט ובכלל, בהשגחה עליונה נפלאה, כמו שנאמר, כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, ושאר האומות שהם תחת ממשלות המשרתים, אשר חלק השם אותם לכל העמים, ולכן היו בעם ישראל נביאים שהם כלי השם ושלוחיו, לא חיכם ולישרם. ומה ראה השם יתברך לשלוח את יונה לנינווה עיר כסדים, מה שלא עשה כן לבבל, ולשאר מדינות אשר אנשיהם רעים וחטאים להשם מאוד? אומר המלבים, אני מקריא שתי תשובות, מלבים והברבנל, ונוכל בעזרת השם להתחיל לסגור קצוות. אומר המלבים, הייתה השגחתו על נינווה בשביל ישראל. מאחר והאשור הוכן להיות שבט אפו של השם, לרדות בו את ישראל, שנתחייבו למקום, רצה השם להשיבם בתשובה כדי שיהיו מוכנים למלות גזרתו על ישראל. תודה למה הוא רצה שיחזרו בתשובה? כי אשור זה השוט! של הקדוש ברוך הוא כנגד עם ישראל. וגם כדי שלא יאמר המתלונן, פסוק בחבקוק, למה תביט בוגדים תחריש כבלה רשע צדיק ממנו? רצה השם להראות שאשור יש לו זכות מישראל, שהרי שמעו לדברי הנביא ועשו תשובה, וישראל הקשו עורפה משמוע. אומר המלבים, וכאשר יונה דבר ידע דבר זה, כי משלחות זה תצמח רעה לישראל, לכן חשב מחשבה לבל ילך בשליחות זו. הוא בחר לאבד את עצמו בים, מי שיהוה המסבב רע לישראל. ומטעם זה אמרו חז"ל, יונה תבע כבוד הבן, ולא תבע כבוד האב, שנתן נפשו עבור ישראל. תשובת המלבים. אני מקריא את תשובת האברבנל. אומר מהאברבנל, ולא היה זה השליחות ליונה, לנינווה, להיות משגיח בהם בהשגחתו העליונה כמו בישראל. ולישרם ולהצילם מפגע. אלא מפני שהיה גזור לפניו להחריב את ממלכת ישראל שומרון ובנותיה מפני אבותיהם על ידי אשור. ולכן היה משתדל להתברך להציל את אשור מהרעה המעוטטת לבוא עליהם, בעבור החמאס אשר בכפיהם, כדי שינצל אשור מהכליה ויהיה כלי זעמו של הקדוש ברוך הוא. כמו שאומר הנביא ישעיהו, אוי אשור שבט אפי ומתהו בידם זעמי. הקדוש ברוך הוא משתמש באשור כשוט כנגד ישראל. ומפני זה רצה הקדוש ברוך הוא ליישר את נינווה, ראש ממלכות אשור, וזה טעם שליחות יונה אל נינווה, לא מאהבת השם אותם, ולא חשק בהם, אלא כדי להצילה מהרעה, כדי שהם מעוטדים ונכונים בשביל תוכחת עם ישראל. ויונה, אומר אברבנל, הבין אמיתת העניין הזה, ולכן גמר בליבו שלא ללכת אל נינווה, כדי שלא ינצלו אנשי אשור מהכליה, כי תהיה הליכתו סיבה להציל את בני אשור ולהחית את בני ישראל. ואיכך אוכל וארא
ברא אשר ימצא את עמי על ידי האשורים, ומפני זה ברח מלפני השם. עד כאן מלבים ואברבנל. בא אבן עזרא ואומר, תדע לך, אשור, נינווה, הייתה עיר שהם היו ירי אלוקים, שבע מצוות בני נוח, אבל ירי אלוקים. מה? נאמר בפסוק שנינווה הייתה עיר גדולה לאלוקים. אומר המלבים, אומר אבן עזרא, לא תמצא שמה ששברו שמה פסלים, לא תמצא שמה שעבדו עבודה זרה. מה היה? אומר הספר אבן עזרא, כי היו יראי השם בימים הקדמונים, רק אתה בימי עונה התחילו לעשות הרע, ולולי זה שהיו בתחילה אנשי השם, לא היה שולח להם נביא עליהם. והנה ראינו ששבו בתשובה שלמה, ולא תמצא, כותב אבן עזרא, ששברו מזבחות בעלים ולא גידו פסילים. אם ככה, אומר אבן עזרא, עיר גדולה לאלוקים, שבע מתנות לנוח, אבל שמרו אותם. בא רד"ק ואומר תשובה נוספת. אתה יודע למה שלח להם נביא? כי עיקר האבון שלהם מה היה? גזל. בגזל אי אפשר לקיים עולם. איפה ראית שם גזל? שהרי לא נחתם דינם של דור המבול, אלא בגזל. היות והחטא שלהם היה גזל, לכן שלח אליהם נביא. למה? כדי לעורר אותם לתשובה בדבר הזה. אלה הדברים שאומר הרד"ק. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לשאול שאלה. הציבור פה לא הרבה זמן. כמה זמן חלף מיום כיפר? בסך הכל 22 יום. מנחה, לא חשבו לא על האוכל, על שום דבר. מה חשבו? רק על יוינו. אני רוצה לשאול אתכם, מה הגודל של נינווה? כמה זה בקילומטר? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו בדברוי. מה הגודל של נינווה? 120 פרסה. מה? 120 פרסה. למה 120 פרסה? 3 ימים, נו. כמה מהלך אדם? 50. מהלך אדם כמה? כמה אדם הולך ביום? גמרא בפסחים. עשר. בגמרא שלי כתוב 10. 10 פרסאות ביום. נו, על מהלך 3 ימים כמה זה? 30. כמה זה פרסה? 40. כמה זה פרסה? 4 מיל. כמה זה מיל? תלוי מי אתה. אם אתה כשיטת החזון איש, זה קילומטר 152. אם אתה לפי רב חיים נוי, אז זה בערך 960 מטר. נו, תיקח ממוצע, קילומטר. יצאת קילומטר, פעם. אז אם אתה אומר שמהלך אדם 10 פרסאות, אז כמה זה? 40 מילים. 40 מילים זה כמה? 40 קילומטר, בין 40 ל-45 קילומטר. מבני ברק עד 3 ימים, אמרנו 40-45 קילומטר. כמה זה? עד נתניה. עד נתניה? מה נתניה? אחרי עכו. אחרי עכו, כמה זה לעכו? לא, חיפה זה 100. לא, 100, מה קרה לך? 80 אם אתה נוסע רוורס מחדרה. רבותיי, 100 פלוס. אני לא יודע, מוצקין, משהו ככה, משהו בסביבה הזאת, 120 קילומטר. רבותיי, כמה גרו שם? כמה? כמה גרו בבית נינווה? 12 ריבו. כמה זה באנשים? 120 אלף. למעלה, כתוב בתורה. למעלה, יותר קצת. נו, אז כמה אנשים? 125 אלף. ברוך השם. 125 אלף, מפה עד מוצקין. 120 אלף. כמה גרים בבני ברק? 180 אלף. 120 אלף על איזה שטח? מפה עד מוצקין. איך גרו? לא גרו רבי קמות במקלטים, מתחת לאדמה, בחניונים. איפה גרו? כל אחד היה וילה. נכון? וילה. וילה עם כמה דונם. ברוך השם, גידלו מרעה, אחד היה לו פרות, אחד חוות סוסים. כל אחד היה משהו, ברוך השם, וילה יפה, כל אחד, נשאר פעם בחוץ לארץ, וילות, יש וילה, ואחרי זה מסביב יש שם דשא במרחק של קילומטרים אתה הולך, וילה יפה, ברוך השם. יונה מגיע לשטח שהוא שטחו 120 קילומטר, גרים בו 120 אלף בני אדם. הוא מגיע, איפה הוא נוחת? איפה הוא נוחת? על החוף. על החוף. מגיע לחוף ומתחיל לצעוק.
בעוד 40 יום נינווה נהפכת. מי שמע את זה? חוץ מהמצילים. מי שמע? הגלים. דייגים. נו, מי שמע? מי שמע? המלך שמע. איפה המלך היה? בחוף? איפה שמע המלך? כן. טוב, אתה אומר השם רוצה. פשוט לך. יופי. רבותיי, יש למישהו עוד תשובה? איך שמעו? הוא השתלט על תחנת התקשורת? לא היה תחנת תקשורת. אלא מה? מקודם אחד ברמת גן אומר, העבירו להם את זה בוואטסאפ. אמרתי, אם זה בוואטסאפ, בטח צריכים להפוך אותם. אם היה להם וואטסאפ. ודאי צריך להפוך אותם, מה השאלה בכלל? איך הגיעו? מה? עוף השמיים. רבותיי, 120 אלף איש, מה הוא צועק? עוד 40 יום נינווה נהפכת. מה הוא הלך? הולך בעיר כמה, עד איפה הוא הגיע? נחת ביפו. עד איפה הוא הגיע? אם הוא הלך, הוא בעצמו, הלך 30 קילומטר, 40 ביום, הוא הלך, מאיפה? מיפו עד נתניה. צעק, עוד נינווה נהפכת. כמה שמעו אותו? 22 אלף. למחרת הוא כבר לא יכול לצעוק עוד 40 יום, כי משם ואילך עבר יום. אז מה הוא צריך לצעוק? עוד 39, זה לא הנבואה. הנבואה הייתה עוד 40 יום, הוא חייב לצעוק את זה ביום אחד. אז מה, הוא היה רץ? הוא רץ? אחד שרץ לא יכול להגיד עוד 40 יום, הוא יכול להגיד עוד 40 שניות, אני מת. יכול להגיד משהו? אז מה אמר? רבותיי, בוא נקרא מדרש. אתה קורא את זה, מישהו הפעיל פעם את המנוע? מגיע הנביא אומר, או, איך עובד? מה רבותיי, אני מקריא לכם. אומר הילקוט, נינווה היה מהלך ג' ימים, והיו בה 12 שווקים, וכל שוק ושוק היו בו 12 אלף בני אדם, וכל רחוב ורחוב היו בו י' ב' מבואות, וכל מבוי מבוי י' ב' חצרות, וכל חצר י' ב' בתים, וכל בית ובית 12 גיבורים, וכל גיבור היו לו י' ב' בנים. והיה יונה מכריז בשוק, בכלל לא הלך לחוף, הגיע לשוק, והיה קולו נשמע בכל מהלך 3 ימים. הוא עמד במקום אחד וצעק, בעוד 40 יום נינווה נהפכת. הוא עמד איפה? בשוק הכרמל. איפה שמעו אותו? במוצקין. הוא אומר, מה אומר? 40 יום, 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 והפכת, והפכת, והפכת. שמעו, מרחוק, וואו, מה, שמעת משה, שמעתי, מה זה? עוד פעם, נבנה, פחת, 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 פחת. עד איפה את מוסקים? וואו, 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 מה זה? לא יודעים. משה, נבנה, פחת. כולם נכנסים ללחץ. 40 יום נבנה, פחת. איפה הגיע עוד דברים? והיו שומעים קולו בכל בית בבית, ובאותו שעה הגיעה הקריאה שלו, עד איפה? עד הארמון של המלך. פיין? ארמון של המלך. מי היה המלך? רב נחוניה בן הקנה אומר, תדע לך, התשובה מפרו, שמרד בקדוש ברוך הוא מאוד, ואמר מי השם אשר ישמע בקולו, ובלשון שחטאה, בו בלשון עשה תשובה. אמר מי השם אשר ישמע בקולו, ועכשיו אמר מי כמוך באילים השם. הצילו הקדוש ברוך הוא מן המיטה, לספר כוח גבורתו שנאמר, ואולם בעבור זאת עמדתיך, ומלך בנינווה. כותב בעל הטורים בפרשת בשלח, ויאמינו שתיים במסורה, פעמיים בתנך כתוב ויאמינו, ויאמינו באשם ובמשה עבדו, ויאמינו אנשי נינווה. מה ההמשך של הפסוק? באלוקים. אומר בעל הטורים, כדאית במדרש, לא נשאר בהם עד אחד, לא נשאר אלא אחד. מי האחד שנשאר? פרו, והלך לנינווה ומלך שם. וזהו ויאמינו אנשי נינווה באלוקים, שנזכר שראה במצרים על הים. פרעה שמע, נכנס ללחץ, שואל מי זה? אומר, הגיע אחד רב גדול, עם זקן, ברוך השם, כובע עגול, אומר עוד 40 יום, שומעים אותו עד פה, אומר, מה, זקן, פאות מסוצלות, שטריימל, אומר, כן, וואו, אני זוכר אותם, וואי, כולם חוזרים בתשובה, וואו. אז מה? פרעה כבר יש לו אמצעים, יש שר התקשורת, שר הזה, מוציא מיד יגרות, אומר, חבר'ה, בעוד 20 יום,
אני עושה כינוס, כיכר מלכי ישראל, כולם באים, עושים אסיפה, צום, תענית, תבואו עם העזים, עם הכבשים, כולם באים. וואו, איזה פחד, איזה תשובה. פיין. מה עושים האנשים? מתכסים כולם, האדם והבהמה, ויקראו אל אלוקים בחוזקה, וישובו איש מדרכו הרעה ומן החמאס אשר בכפיהם. רבותיי, אתם יודעים כמה ימים הם צמו? כמה ימים צמו? 3 ימים. רבותיי, יום כיפור אחד. אחד, קלי צום, שיעורים, משהו אולי בהזרקה, בהסנפה. 3 ימים! צמים בלי משחקים! האדם והצון והבהמה לא נותנים לאכול. מכסים את הבהמות גם כן בסקים, שמים את האימהות לבד ואת הגדיים לבד. הגדיים רוצים חלב, האימהות רוצות להעניק, צעקות עד לב השמיים. קוראים להשם בחוזקה. רבותיי, מגיע הנביא, כולם מתעוררים. וואו, עושים תשובה, חזרה בתשובה בן רגע. רבותיי, סליחה שאני שואל את השאלה. מה קורה אם נוחת כזה נביא בתל אביב? תל אביב, 2016, אבל זה של ליצמן, מה עושים איתו? אם בא ברבנל והיה זה שכרנו, יעצרו אותו מיד על רעש, על הטרדות, לא חסר סעיפים, הפרת הסדר הציבורי, עומד בן אדם וצועק בעוד 40 יום, תל אביב נהפכת. כולם עם הגלגליות, ממשיכים לנסוע, להתראות. מי, מה קרה? אדוני, הכל בסדר, קח ווליום. תירגע, הכל בסדר. אל תהיה בלחץ. איך יכול להיות מגיע הנביא לגויים? אני לא נכנס לשאלה, באיזה שפה הוא דיבר? חשבתם פעם? הוא מגיע לאשור, מה מדברים שם? רומנית? אשורית. מאיפה הוא יודע אשורית? נביא. זה כל כך פשוט לכם? נו, חזר כבר שואלים, איך הוא דיבר? מי אמר למה? מי אמר לך שזה לדעת 70 לשון? מלך. משנה למלך צריך. יוסף יודע 70. חבר בסנהדרין צריך לדעת 70 לשון. נביא, אם הוא הולך לרומנים, הוא מדבר רומנית. אומר להונגרים, מדבר הונגרית. מה? אם הכל היה, אז גם הכל היה. הכל בסדר, זה בסדר, על הקו הזה הכל מסודר. יופי, אז לא צריך להביא את חזל, אומרים, שמע, יש אחד אומר, הכל המסודר, אל תהיה בלחץ. מה לעשות, שחזל שואלים. טוב, רבותיי, מגיע הנביא ואומר, עוד 40 יום נפה נפחת, וכולם חוזרים בתשובה, קוראים את הבגדים, מתענים 3 ימים, איזה אירוע. מה קרה? אני רוצה לשאול אתכם, זה קורה כאן בארץ ישראל. מישהו שומע? בקולו. נוחת אדם, בן יודע, שם, אצל טראמפ. הוא אומר לה, רבותיי, עוד 40 יום, זה לא פחות, עוד שבוע, וניו יורק מתהפכת. זה לא יקח הרבה זמן. מגיע הנביא שם, נוחת. הלו, מתהפך! אומרים, אדוני, קוקה, זו אבתך, תשחרר אותו בחייך, מה קרה לך? מגיע הנביא, אומר, לא יודע איך הוא נראה, שטריים לבטח, משהו, נביא, כולם, אף אחד לא אומר. מישהו מהצפון בא אומר, חבר'ה, מה קרה לכם? אתם נורמליים? מה קרה? בן אדם מתחיל לצעוק, תנו לו שירגע. מה קרה? תחזרו בחזרה, מה, סוחבים את כל העיזים? מה קרה לכם? אף אחד לא מדבר. אין שם איזה טומי לפיד משהו? אין משהו מיש עתיד? שום דבר, אין אופוזיציה? צועק, כולם באים, קופצים, מה? המלך אמר, נו, סובות? המלך אמר, מה קרה עם המלך אמר? פרעה, אז מה קרה? אז הוא מכיר, ואני לא מכיר. הוא רוצה לצום שיצום, למה אני צריך לצום? אני צריך לצום? אני רוצה לאכול אחרי צהריים. מה קרה? ברמדאן אתה חושב שכולם צמים בגלל שהמלך אמר? מי יהרוג אותך? מי יהרוג אותך? למה יהרוג אותך? מה, אתה לא יכול ללכת למסעדה לאכול? אתה הולך הביתה, אוכל 6 סנדוויצ'ים, חוזר בחזרה. מה, זה אני מדבר על זה, למה? חז"ל אומרים שכולם צמו. אני מדבר על זה שכולם צמו, איך ייתכן דבר כזה? שמגיע הנביא, כולם לוקחים את זה בשיא הרצינות, לא רק מפארוי, אבל כולם לוקחים את זה, אין אופוזיציה, אחד לא. יש להם הראש אומר, אני ראיתי את זה. פארו מה ראה? את נינווה הוא לא, את יוינה הוא לא ראה. הוא ראה את מוישה הוא ראה.
אני אומר, ראית את מוישה, מה אתה רוצה? ראיתי את מוישה, מי אמר לך זה אותו דבר? אולי זה מישהו אחר? תם נחת פה אחד בטעות. השאלה לא שלי, הרד"ק שואל את השאלה. והרד"ק עונה תשובה. אתה יודע למה כולם נכנסו ללחץ? כיוון שיונה הגיע עם דג. יונה בא עם דג לחוף, הוא לא נחת בטיסת 001. הוא הגיע עם דג. עומדים 300 דייגים עם חכה, מחכים לתפוס שם פורלים. פתאום רואים צונאמי, הופ, מגיע גל, הופ, כולם בורחים אחורה. מה קרה? גל עצום מגיע, לוויתן בא. ראיתם פעם לוויתן בפה? אף אחד לא ראה פה של לוויתן, תמיד מצלמים רק את הזנב. אף אחד לא ראה לוויתן בפה. אתה רואה תמונות זנב של לוויתן. כולם מצלמים את הזנב. פעם ראשונה בהיסטוריה הגיע, מגיע לוויתן, עוצר מול החוף, פותח את הפה, ומגיע אחד, מנער את השטריימל, נעמד בקצה, מסתכל סביב סביב, אומר, יש אנשים, אומר, כן, תוריד אותי פה. זה נינווה. Welcome to נינווה. שלט על החוף של המציל, תופס את התיק, עם תקית תלית ותפילין, אני עושה, הוא עושה הלוויתן, ויוינו נוחת בחוף. נו, על החוף יש 300 אנשים. 300 אנשים בחוף, דייגים. וואלה, חיית, מי אתה? מי אתה? הו, מי אתה? מה קרה? מה אתם בלחץ? הוא אומר, אני נביא, באתי למסור כמה הודעות, אני הולך, אל תהיו בלחץ. מה, איך הגעת? חבר'ה, אל תלחצו, לאט לאט, תהיו רגועים. כולם, אני בלחץ. ראית פעם לוויתן מוציא אחד בחוף, אז לא היית נחלת ללחץ? אני מוכן לצום שבוע רק לראות את זה. תראה לי דבר כזה. הולכים ה-200 דייגים, הולכים איתו ביחד, מלווים אותו, הכנסת ספר תורה. הוא מגיע וצועק, עוד 40 יום נינווה נהפכת. כולם הולכים ברחוב, עושים ככה. הוא אומר, אל תעשו ככה. אנחנו ראינו אותו לפני רבע שעה נוחת. אתה אומר, עד עכשיו תבדוק לי את הדופק. תראה, אומר. בא כזה לוויתן, אתה אומר, הו! ככה פלט החוצה. אל תצחק, אומר. מה, באמת ראיתם? מה אתה חושב, אני שנילי? שאל את שזה, שאל את זה, שאל את זה. הנה, שאל את הילדים. הנה, שאל, אומר. כולם, אומר הרד"ק, נכנסו כולם לכזה לחץ. מהלוויתן הזה שפלט את יונה, וכולם נכנסו לחרדות, חזרו מיד בתשובה. רד"ק, פיין. עד כאן, יום כיפור. רבותיי, אני רוצה להגיע לפרשת שבוע. איך כל זה קשור לפרשה? רבותיי, פסוק אחד בפרשה, פסוק אחד. בפרק י' אומרת התורה, אלה תולדות נוח. לנוח נולדו שלושה בנים, שם, חם ויפת. מתי נולדו בו? בן כמה הוא היה? בן 500 שנה. טוב. יצאו מהתיבה, נולדו להם ילדים. מי הילדים שנולדו? אומרת התורה, בני יפת. גומר, מגוג, מדי, פיים. גומרים את אלה, בני חם, כוש ומצרים ופוט וכנען. ובני כוש, עכשיו כבר אתה באים לכוש, סבא וחבילה וסבתא ורעמה וסבתך. ובני רעמה, שבא ודדן. פתאום יש פסוק נפרד. וכוש ילד את נמרוד. לא מבין, למה נמרוד מקבל VIP? אי אפשר לכתוב אותו קודם, ובני כוש, נמרוד, סבא וחבילה וסבתא ורמה וסבתך. למה הוא מקבל פסוק נפרד? כן. יפה, זה משך חוכמה. אני קודם בוא ניקח את הפסוק. וכוש ילד את נמרוד, הוא החל להיות גיבור צייד. הוא הגיבור צייד הראשון? אה? מי מי? רבותיי, הוא הגיבור הראשון? מי היה לפניו? מי? קין? כתוב עליהם שהם היו גיבורים? יש פסוק בתורה שהם היו גיבורים? למך, לא למך ולא קין ולא טובל, הכל בסדר, מחא כפיים, הרג לו את הכל בסדר, לא כתוב עליו שהוא גיבור. אחד כתוב עליו שהוא גיבור, ישמעאל עוד לא נולד. רבותיי, בסוף פרשת בראשית, לקחו שם בני האלוקים את בנות האדם ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אומרת התורה, הנפילים היו בארץ בימים ההם וגם אחרי כן אשר יבואו בני האלוקים את בנות האדם וילדו להם, המה הגיבורים. אז היו כבר גיבורים. אז מה אתה אומר לי, הוא הגיבור צייד מה? הוא הגיבור הראשון? מה, לא היה קודם גיבורים? או, הגיע הגיבור.
הוא היה גיבור, הוא היה גיבור צי לפני השם, על כן יאמר כי דיבור צי לפני השם. והיא ראשית ממלכתו. אתם יודע איזה גיבור הוא היה? אל תשאל איזה גיבור הוא היה. הוא היה הולך עם החליפה של אדם הראשון, שהוא קיבל אותה ירושה, ואיפה שהיה הולך בג'ונגל, כל החיות היו משתחוות לפניו. מגיע, מגיע אריה כולו, עושה ככה, ג'ונגל, היה מגיע עם החליפה, היה עומד אריה ככה, עם שני רגליים קדימה, אמרו, וואו, די, זה באמת גיבור, תשמע, הריות פחדים ממנו. כולם נחלו אותו, עשו אותו משהו מיוחד, גיבור צי. עזרו לו את המלוכה, הוא בנה בבל, וערך, והקד, וקלנה בארץ שינור. מן הארץ ההיא יצא אשור. מי זה אשור? עד עכשיו שמעתם את השם אשור? מה זה מן הארץ ההיא יצא אשור? מאיפה הגיע אשור לפה? אשור זה שם של איש או אשור זה שם של מקום? הרב יביא לי מקור. עד עכשיו מצאת את השם אשור באיזה מקום? הרב, הבאת מקור עד עכשיו, קראנו בבראשית. יש שם של מקום, שם של איש, קוראים לו אשור. עד עכשיו, מצאת שם אשור? פעם אחת מופיע אשור. ספר בראשית, כולו עבר שבוע, מה קרה לכם? והנהר השלישי חידקל, הוא ההולך קדמת אשור. אומר רש"י, עדיין לא היה. וכתב המקרא הזה, השם העתיד. אבל המילה אשור, מה זה? זה שם של איש? מקום. אומר הרמב"ן, מן המקום מהארץ ההיא, יצא נמרוד לאשור. איפה הוא היה? בבבל. הוא הלך למקום שקוראים לו אשור, רמב"ן. רש"י אומר לו, זה שם של איש. איזה איש? על שם העתיד, תעבור הלאה. בהמשך הפרשה כתוב בני שם, אילם ואשור והרפחשד ולוד וארם. אז מי זה שם? מי זה אשור? בן של שם. אומרת התורה, מביא רש"י את דברי המדרש, מן הארץ ההיא יצא אשור. אשור זה בן של שם. כולם נהרו אחרי נמרוד, כולם רצו אחרי נמרוד, כולם הלכו לראות מה נמרוד מקים, ורצו אחריו, היה אלוהים של כולם. כולם נתנו בו כוחות אלוהים. מה הוא עשה? ניבל את הפה שלו כנגד הקדוש ברוך הוא. אומר המדרש, אמר אשור לילדים שלו, מה? אתם פה? במקום הזה שמנבלים את הפה כנגד הקדוש ברוך הוא? בואו איתי כולם! הולכים מפה! אבל איפה הולכים? ילדים, בואו! דודי, מוישה, חצקל, תודרס, הפרשד, נמר, כולם בואו, קין, טובל, כולם! תעלו על האוטובוס, נוסעים. לאיפה נוסעים? מה קרה? נוסעים, אני לא נשאר פה רגע. מה? מה? פה מדברים על הקדוש ברוך הוא, לא רוצה רגע אחד נשאר פה. החוצה! ילדים שומעים בקול ההורים, זה לא היה פעם, זה לא היה מכונים כמו שיש היום, ללמד את ההורים איך לשמוע בקול הילדים. פעם אבא אמר משהו, עשו. מה עשו? אבא אומר, הולכים, כולם הולכים. אורזים את החבילות, אורזים את המזוודות, שם עוד לא היה מזוודות עם גלגלת. מזוודות כמו שיצאו ממצרים. מזוודות והולכים, לאיפה הלכו? הולכים, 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 עד איפה? עד שהגיעו למקום שקוראים לו נינווה. אומר להם אשור, פה אנחנו גרים. אומרת התורה, מן הארץ ההיא יצא אשור, ויבן את נינווה ואת רחובות עיר ואת קלח ואת רסן. אומר המדרש, אומר לו הקדוש ברוך הוא לאשור, אתה יצאת מארבע ערים, איזה ארבע? בבל וערך ועקד וקלנה בארץ שינער, חייך אני נותן לך ארבע. מה ארבע? נינווה, רחובות עיר, קלח ורסן. בא לשם ובנה עיר חדשה. מי גר שמה? משפחת אשור. אשור! כמה ילדים? לא ידוע כמה ילדים. 20, 30, 50, 70, כולם יוצאים, הולכים לגור שמה. למה? אני לא רוצה שתשתתפו עם נמרוד. פיין. מתי היה נמרוד? איזה שנה היה לבריאת העולם? 2000. מתי היה יוינו? יונה, יונה, לא יויו. יונה. מתי היה יונה? יונה הנביא, מתי היה? מתי היה יונה הנביא? מתי היה? הרב. תאריך, תאריך.
תאריך. 3,000 שנה לבריאת העולם. יונה הגיע לנינווה, היה 3,000 שנה לבריאת העולם. ממתי שיצא אשור, עד מתי שהגיע יונה, כמה שנים חלפו? 1,000 שנים. אני מקריא ברשותכם, רבותיי, דברי מדרש בקצרה. אני מקריא את דברי המדרש. אומר המדרש, ויבן את נינווה, אומר המדרש, לפי שראה אשור, שבניו מורדים בקדוש ברוך הוא, ובנו עיר ומגדל בארץ שינר במלכות נמרוד. ולמה נקרא נמרוד שמרד בקדוש ברוך הוא? יצא אשור מעצתם והלך לו לעיר אחרת. ולפי שברח מהם, ולא רצה להיות בעצתם למרוד בקדוש ברוך הוא, לכך כשחטו בנינווה, אמר הקדוש ברוך הוא ליונה בן אמיתי, תלך לנינווה ותתנבא עליהם. הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא, אביהם יצא מארצו לכבודי, לכך לך בשליחות אל בני עירי. הוא כיבד אותי ויצא משם כדי לא לשמוע עליי דברי נבלה. אתה נביא שלי, תלך פעם ראשונה בהיסטוריה להתנבות בשביל מי? בשביל תושבי נינווה. מה שלא מצינו בשום נביא שהלך לעיירות של אומות העולם, אפילו שהיו מתנבים עליהם. רבותיי, הבנו? מן הארץ ההיא יצא אשור כל ספר יונה. כל ספר יונה, על מה? הוא פרש משם, שם היו מורדים בקדוש ברוך הוא. פרש משם והלך לאשור. בנה את נינווה, נבא את נינווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך לשלם לו. מה לשלם לו? הוא פרש לכבודי, התחילו לחתור, אומר אבן עזרא, מיד שלח לו הקדוש ברוך הוא נביא. עד כאן דברי המדרש, אם אתם רוצים לראות אותו בקיצור, תמצאו אותו בחזקוני. אני אקריא את החזקוני. ונמצא במדרש מראה הקדוש ברוך הוא להעמיד נביא להוכיחו, להוכיח את נינווה. יותר משאר כל פני האדמה, בזכות אשור שהוא צדיק, שבנה את נינווה, כדכתיב מן הארץ ההיא יצא אשור. עד כאן דברי החזקוני. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הנביא מגיע כי הקדוש ברוך הוא שלח אותו. אבל איך יכול להיות שהנביא אומר פעם אחת, בעוד 40 יום נינווה נהפכת, כולם חוזרים בתשובה. אין אופוזיציה. כולם חוזרים בתשובה. כולם! ראיתי בספר דרש מרדכי רעיון נשגב. רבותיי, אנשי נינווה היו להם אוזניים נקיות. למה אוזניים נקיות? כי לפני 2,000 שנה, שכולם טימאו את האוזניים שלהם בדברי הנבלה והכפירה שהשמיע נמרוד, זה נכנס להם לתוך האוזניים, הכפירה כבר בפנים. אשור תפס את כל המשפחה שלו, אומר, פה לא נשארים. פה מדברים על הקדוש ברוך הוא, החוצה מפה. תפסו את כולם, הלכו לנינווה. האוזניים שלהם היו נקיות. מגיע נביא פעם אחת ואומר בעוד 40 יום נינווה נהפכת ומיד כולם חוזרים בתשובה. למה? האוזניים נקיות. אוזניים נקיות מביאות את היכולת לשמוע ממרה אחת של נביא וכולם חוזרים בתשובה. רבותיי, כלפי מה הדברים אמורים? לפני חודשיים התחלנו אלול. חודשיים. איך מתחיל אלול? ראש חודש אלול, עוד לא אומרים סליחות. איך מתחילים? שופר, שופר! תוקים בשופר, מה אומר הנביא? ברגע שתוקים בשופר, מה צריך להיות? כולם צריכים להיחרד, מה? היתקע שופר בעיר, אומר הנביא, והם לא החרדו? עומד בעל תוקע, תו! אומר הנביא, שמעת שופר? מה צריך לעשות? חרדות! ראית פעם בן אדם שחרד בשופר? הוא גומר לתקוע, אתה אומר, וואו, תוקע יפה הילד. אוקיי, יפה. מה אתה אומר, 11 חודשים לא תקע, נראה כמו טרי. וואלה, צפצוף אחד והכל בפנים. כל הכבוד, כל הכבוד. זה במקרה והוא נמצא בבית. אם הוא בנופש, הוא בכלל לא שומע שצפצפו. בכלל לא שומע, בשוויץ זה גבוה, זה שותם את האוזניים. לא שומעים בכלל. למה אתה לא שומע? למה שאתה לומד מסילת ישרים אתה לא חרד? למה שאתה לומד רבנו יוינה אתה לא חרד? אומר הספר דרש מרדכי, אתה יודע למה? כי האוזניים שלנו במהלך השנה מקבלות דברי כפירה ולשון הרע ורכילות והאוזניים נסתמות. האוזניים נסתמות, תוקעים בשופר, אתה לא שומע שום דבר. בוא ותראה שהאוזניים נקיות, מגיע נביא ורק אומר משפט אחד. בעוד 40 יום נינווה נהפכת
וכולם חוזרים בתשובה. רבותיי, נכנסנו למר חשבן, אין לנו הרבה זמן. כמה זמן יש לנו? 10 חודשים, אנחנו שוב פעם באלול. לא הרבה זמן. 10 חודשים, אנחנו באלול. זה הזמן לנקות את האוזניים. 10 חודשים, יש לך זמן לנקות. שהאוזניים שלך לקראת אלול הבא יהיו נקיות. שבפעם הראשונה שתוקעים בשופר, תיכנס לחרדה. וברגע אחד תשוב בתשובה, לא תצטרך לחכות עד. על הרגע. יזכנו הקדוש ברוך הוא שהפרשיות האלה כולנו נתעורר לשוב בתשובה שלמה ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.